אדם רוצה שיזכה לבנים, שהוא מגיע והגעת למנחה את כל ההגדה הזינה של הילדים הנשתנה, יקרא את זה בכוונה, רבותיי זה סגולה לילדים. יש אומרים גם, כשאדם מוכר מוציא מצה, את המצות, הרי המצות האלה זה לחם עוני, לחם בלי כלום. ידוע כתוב שיזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. הרבה אנשים צדיקים יצאו מבני עניים, למה? כי אין להם גאווה, וקרוב השם היא נשברת. יש הרבה אנשים שקונים קערות, יש כזה קערה, יש כזה קערה שלמעלה שמים תחרוזת, זרוע, ואחר כך למטה שמים כמו תיבת נח שלוש מצות. על פי הקבלה הקערה הזאת היא לא טובה, כי המצות לא צריך להיות מתחת לדברים, צריך להיות שלוש מצות בראש, פה זרוע, פה הביצה, פה החרוסת, פה המרוק, כל הדברים האלה לפי הקבלה. כן, אבל לסדר את זה לפי הקבלה, כמו שמצויר בהגדה. לא כמו שיש יש כזה קערה כזאת, ששמים כמו בתאים, בגטו, שמים מצות כאלה, אתם יודעים מה אני מתכוון? מגש! כן, אז יש כאלה שמים, יש כאלה שמים את המצות ככה, זה לא טוב. צריך את המצות בראש השולחן, לפי הקבלה. יש כאלה מסדרים את שולחן הסדר לפי מה שהם אוהבים. אוהב את הזרוע של הכבש, שם את זה לידו. אוהב את החרוסת, שם לידו. אוהב שם את המרור לידו. אוהב שם את החסה לידו. צריך לסדר את כל הקערה, הכל לפי הקבלה, כמו שכתוב, והרי הקדוש והבן ישראי, שאדם יראה הקערה שם מסודרת לפי כל הדברים האלה. אחד מהדברים אומר, אחד מהדברים שאדם צריך לדעת, הבשר נהגו שיהיה זרוע ונהגו שהבשר יצליע לגחלים והביצה תהיה מבושלת. זאת אומרת ככה, הוא כותב, והוא הדין שהרגע, וכן נוהגים בעירנו לסלוט הביצה ואסור לאכול הזרוע בלילה, דהיין אוכלים צלי בלילה, אבל הביצה שהיא צליה מותר. זאת אומרת, תראה מה אומר בחיי אדם, רע עליי המעשה שזורקים הזרוע, והוא ביזוי מצווה. הזרוע אסור לזרוק אותו. זה סגולה, מי שרוצה להתחתן, הילדים ייתן להם לאכול את הזרוע. כי הזרוע זה קנה, כאילו יעוף מהבית. תגידי, מה יש לך? מה הסעודה השלישית? זה עבר ליל הסדר, מה? ליל הסדר, השבת יוצא בערב שבת, אבל אתם תזרוע בסעודה השלישית. זה באמת הפידוש שלנו. כי בליל הסדר לא. די, די, אבל אין זה. לא, בליל הסדר לא. די, תקשיבי מה אני אומר. ליל הסדר אוכלים את הזרוע. אה, אוכלים את הזרוע? אבל אמרתי שלא אוכלים צלי. מי שעשה את זה צלי, לא, אבל לכן אמרתי, לא עשי את זה. אה, מי לא עושה? יבשל אותו. כולם עושים צלי. כולם עושים, דברים על האש. עשי צלי, אבל אחר כך תבשלי אותו, ואז זה מותר לאכול אותו בלילה. ככה אומר הרב בוקר. אומר כי הלילה הזה טוב לאכול מכל הקערה שיש בקדושה למחרת, אין בו שום. היה לי סיפור לפני שבע שנים בישיבה הישנה, זוג שהתחתן, ארבע חודשים לפני החג, ההורים הזמינו אותם, לא הגיעו, נרדמו כל הלילה. חתן נקרא לחדשים, באו לי בבוקר, כבוד הרב, כל הלילה שלנו, האם אנחנו נמצאים לעשות עכשיו ליל הסדר? אמרתי לה, עבר זמנו, זה כמו עכשיו אחד יחזור בתשובה, אומר הרב, השנה ארבעת המינים לא נעניתי, אני יכול לנעני עכשיו ארבעת המינים? כל דבר בזמן שלו, הלילה הזה זה קדוש לאכול מכל השולחן של הסדר שיש לך. לכן אדם אוכל גם מהחרוסת, גם מהחזרת. החזרת שהאשכנזים שמים חרם ואין לספרדים, השמים חסה גם איפה שכתוב מרור, איפה שכתוב חזרת גם שמים חסה וזה חסה וזה. כי חסה זה אותיות, חסה שם, חסה שם. ומאור צריך להקפיד לקנות גוש קטיף. יש כאלה לא קונים. הוא אומר, אני קונה מחנה יהודה, מישהו קטר מהם, חסה שלוש שקל, כל מה נקנה 12 שקל ראש. אבל זה אומר הבן ישראל, ככה הוא כותב בספרו, שיום אחד ערב פסח הוא רואה שם נקה חסה, בתוך קערה. שוטפת טיפ. עם מהחצר בא אליה, שלום הרבנים. תגידי, כמה שערות יש לך בראש? אומר, לא, אני לא יכול לספור.
אומר לה בן ישראל, שערות בראש אני יכולה לספור, אבל האיסורים שאת עושה פה בחסה, את לא יכולה לספור. הרי ידוע בירק, כל אדם שאוכל תולעת אחת, זה ארבע. רגע, חסה? זה ארבע. לא, חמש. אם זה שרץ מהמים, זה ארבע. על ירק חמש, באוויר זה שש. אומר, כל זה שאת אוכלת שש לב, היא בישה לספור. החסה, התולעת שיושבת עליו, הוא אותו צבע של החסה. אומר רבי נשאי, קחו את החסה, לא גוש חטיף, שימו אותו על בד לבן, תבואו שלוש שעות, תראה כולו, נהיה כמו דולרים, הכל נהיה ירוק מתולעים. אז מה? אז לכן תקנה גוש חטיף, ששם עושים את זה על חול מיוחד, הוא מחוטה, הוא מרוצה. אבל גוש חטיף שעושים. זה איך אומרים, זה... סבון, נכון, מה? אבל זה לא כמו שאתה קונה משוק הקרמל של 100 בודש תולעים, כן? החסה שאתה קונה משוק הקרמל, נעשו לך לאכול את זה עם גבינה מיוחד. למה? כי זה בשרי, מלא תולעים. צריך לאכול חסה עם גבינה מלוכה משוק הכרמל, למה? זה בשרי. צריך לשקול את החסה גם ב... כי כל פסק בעלי אומר שאני צריכה לשקול גם זה, גם זה. אדם שאוכל חסה, מרור צריך לאכול 30 גרם כזית. עכשיו אדם, אם יש לו 10 אנשים, אין בעיה. אבל אדם שיש לו איזה 40 אורחים, אז לכן שקיות, לשקול את זה ערב אחד. ומותר לשקול ביום דור. לשקול לצורך, מצווה מותר, אבל לא דיגיטלי ולא עם בטריות. יש שעון, יש משקל... אבל השנה עשור, גם בשבת מותר לשקול לצורך מצווה עם מצווה. הרי כל המשקל זה אף שמילתא. אבל אם אדם עושה את זה, כמו אדם נכנס למקווה, היא לא יודעת, נכנסו כמה שמנות, טבלו במים ולא השאירו מים. את לא, אומר מרן, את לא יודעת, יש 40 שעה, אין שעה. אומר מרן, מותר ביום שבת למדוד ולשקול את המים שהכנסת למצווה. כל משקל, לצורך מצווה, אבל אישה שאכלה הרבה, אתה רוצה לשקול אם היא שמינה או לא, זה אסור, אתה יכול להיות גם צער. אתה מתאר שעלתה 60 קילו, 40 קילו, תהיה עצובה, זה אסור. זה כבר, אמרתי, בטריות לא! לא, דיגיטלי, אבל זה... דיגיטלי זה בטריות, זה. אני מדבר על כימי, לא כימי. מכני, מכני, שעובד בלי בטריות, הלחץ. הכימי זה עושה לכימי לפני. כן, אבל יש כאלה קשה להם, את המצות, 30 בתוך שקי ומצות. תראי כמה אורחים, יש לך 50-60 אורחים, אז מכנים. הרב מזוז היה אומר, הוא היה לו בלי עין הרע, יש לו 16 ילדים בלי עין הרע, ויש לו... אז הוא כל המצות שוקש לו דומה בשקית, שמגיעים, שולחן, עורך, עורך, הוא מקבל שקית, חסה, מקבל את המשקל. אבל אם יושבים שם כמו איזה גיל הזעם, 5-6 אנשים, 3 אנשים, זה עניין של דקה. אז תראי כמה אוכל יש לאדם. ותראי, משקל מותר ביום טוב, בשבת, בצורת מצווה. היה זו, היה להם יום נישואים. מה שאומר זה בעלה, אתה יודע שכן, חברים הנישואים, מין מכשיר, אתה תוך 4 שניות מגיע ל-130. אומר למה, אבל אני אגיד לך ביום אמת, מה? לחץ עליה, היא אמרה לו, קנדה לו אוטו, BMW 747, שלוחצים עליו גז, תוך 3 שניות מגיעים לכמה? 130. והיא אומרת לו, אבל כמה קנית לי? היא אומרת, אני קניתי, היא אומרת לה, קניתי לך גם מכשיר, שטוב. 4 שניות עוד מגיע ל-160. היא אומרת לו, מה? הוא אומר לה, משקל. אז יושבת על המשקל תוך 3 שניות עוד מגיע ל-160. חן אומר, יום שבת יש בעיה שאישה תשקל. למה? אישה זה טבע, עלתה 100 גרם? לא, נגמר הסיפור. נחלה, דרך לקרות כדורים וכדורים וביטימנים, לעצבות וגיכרון, ואישה מתחילה עם התקפת חיל האוויר. כל מי שמסביבה, אמא שלה, בעלה, חמותה, מתחילה. שבת, אל תשקלי, למה? זה מביא לך צער. לכן תראה, כל אלה שמודדים לחץ דם או סוכר, יש להם הכי הרבה סוכר ולחץ דם. למה? הוא מדד לחץ דם, עלה בטיפה, הוא נלחץ, הוא נלחץ וזול. תראה, אלה שלא מדידים ולא הולכים לבדיקות הם הכי בריאים. אלה שהולכים לבדיקות, עזוב אותו, לא התכוונתי על חנניה, עזוב אותו, הוא צריך. תראה, אלה שכל היום עושים בדיקות הם הכי הרבה חולים. כואב לעבד את זה. יש שם צ'יסטה, שמאה שנה אדם יכול, זה חתיכת שומן.
עכשיו יש, עובדים אוטומטי אומר, יש פה חשד באופציה, ומתחילים זה, ועד שאדם מקבל תשובות, כמה זמן זה? חודשיים, שלוש, ואדם לחץ ובמתח, ולא אוכל, ועצירות, ולא יושן, מעצבים ומתח. אחרי שלוש חודשים מקבלים תשובה, אדוני אין לך כלום. אבל שלושה חודשים לא מקבל, לחץ דם. כן, אבל קיבל תוצאות טובות. עכשיו בינתיים בשלושה חודשים האלה מה הוא קיבל? סוכר, קקאו, מלח, פפריקה, קינן, כל המחלות. אז אני אומר, אל תעשו בדיקות על כל שטויות. כל היום אנשים. יש בזה מחלוקת, יש ברפואה בגיל 50, גם הרבנים יצאו, אבל אני תמיד אומר, אני ראיתי מאבא שלי, עד גיל 73, בחיים לא פה, בחיים לא חדירו כלום. היה טוב להשם. טוב לה, בעצם קורא למשהו. היה נותן ידיים, אומר לאליהו, לך תביא שיקומן, היה הולך לשיקומן. הוא היה הולך לרב אסלן, שהרב אסלן פרדס כץ, היה הולך אליו. איפה שנגיע לרב אסלן, היה הולך. זה היה אנשים של פעם, זה עניין של אמונה. יש אנשים, תראה את הזקנים, רק יוצאים לפנסיה, כל היום בקופת חולים, מנצלים את כל ההוראת קבע שעשו 60 שנה. יום אחד זקן רואה את החבר שלו, אמר לו, מה אכלו? אתמול לא ראיתי אותך בקופת חולים, מה קרה? אומר, לא הרגשתי טוב. לא הרגיש, לא בגלל זה הולך לקופת חולים. לכן, כמה שפחות. לכן אישה, אסור לה להישקל ביום שבת. למה? אם היא עלתה 200 גרם, כל השבת נעשה לה וכל המשפחה. כמו שהרב מזוז היה אומר, למה לאדם אסור לעשן? כי האדם שמעשן כל השבוע, מגיע יום שבת ולא מעשן, הוא עצבני, הכל רע לו, מחכה רק מתי שיצא השבת. תראה לי שמעשנים סיגריות, הוא יודע מתי יוצא שבת עוד 100 שנה. הוא יודע את זה בעל פה. לפי הכוכבים. אומר לכן, אומר, הרב מזוז היה אומר, וקראת על השבת עונג, אל תגיד עונג, אלא נגע. לכן יש הרבה דברים שאסור לעשות אותם בגלל ההשלכות שיש מסביב. לכן אסור לאכול מצות ערב פסח. למה? כשתבוא בלילה, תאכל את זה בגלל, בשמחה. לכן אמרנו, שאדם קונה. מה אם זה שואב לאכול כל הזמן מצות? אבל אסור לו לאכול ערב פסח, זה הערכה. יש אשכנזים מחמירים שומן לפני כן, יש קראים חודש לפני כן, יש מנהג חודש לפני כן, למה שתוכל בלילה להתגרש? למה גירושים אצל הדתיים פחות בחילונים? אצל אחרים תראה כמה שיש להם נשים יפות, מכיוון שהיא מותרת כל יום. נמאס. אצל הדתיים גם אשתו נראית כמו הפסקת חשמל, היא נראית כמו גיל הזהב, הוא אוהב אותה, מה קרה? שבועה מותרת, שבועה אסורה, אז כל פעם שהוא נוגע בה כמו כחלה חדשה. פעם הייתי קטן, גיל 15, היה לי כבשים. הלכתי פעם לקנות איזה כבש חזק, להביאה מאיזה בדואי. אז סתם דיברתי איתו, הוא אומר לי, אני מקטנות, והיה לי איזה 400 כבשים שם. אומר, אני מקטנות, אבל לא יכול לראות בשר של כבש, למה? הוא כל כך אכל בשר כבשים, אומר, אני יהיה רעב, ימות, לא מסוגל לאכול בשר של כבש. למה? הוא ראה את זה יותר מדי, הערב. הטבע של האדם בגשמיות זה נמאס. תראה אישה פתאום נמאס לה הבית, נמאס לה רעיתים, נמאס לה בגדים, נמאס לה הכל. שינויים, שינויים. האדם אוהב שינויים. לכן אם אדם נמצא בשגרה, אין איזה ערך. לכן הקדוש ברוך הוא למה ברא לנו קיץ, חורף, סתיו, אביב, שבתות, חגים, וכל חג זה חג בפני עצמו. למה? השינויים האלה זה האופי של האדם. תראו חג פסח, התיקון שלו זה באוכל. אל תאכל חמץ. סוכות, תיקון של הבית, תצא מהבית. שבועות, תיקון של השינה, אל תישן כל הלילה, ותאכל מאכל לחלב. פורים, עניין של שמחה, מה שאתה רוצה. לכן השינויים של האדם. לכן כשאדם רוצה שלום בית, אל תיתן לאישה להיות בשגרה. רוב הזוגות שמתגרשים, תשאל אותם, נכון? בית עבודה, בית עבודה, האישה לרגש החום והעבר, לרגש הבעלות, תוציא את אשתך. תוציא את אשתך פעם בחודש. לא טיולים בהוצאה לפועל, בעירייה, ביטוח לאומי. צימר, בית מלון, חוף הים, היום יש גם קופי שופ. קופי שופ עולה 5 שקל. אבל אתה והיא גם גל, כמה יצא לך? 40 שקל. אני אומר, תוציא, אל תצא מהשגרה, השינויים, אפילו הקדוש ברוך הוא ברא בטבע שינויים. פיצוחים, כמה סיגויים יש לך? 100 סיגויים. יש לו אחד מהתלמידים מביא את החלבה, יש לו בחנות, בקסם החלבה, לוינסקי 48, 60 סוגי חלבה. לא, מצויה? אה?
לא, זה יונה, מה אני לבוא? לא, יש פרסומת פה, לא.